ויאמר אדוני אלוהים, אין האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, ועתה ונשלח ידו, ולקח גם מעץ החיים, ואכל וחי לעולם. מעשה באדם שחי לעולם, מבראשית הוא קם, ועבד ולמד וישן, וקם ועבד ולמד וישן, וקם ועבד ולמד וישן, וקם וישן, וקם וישן, וקם וישן, עד שיום אחד בשנתו הכל השתבש, הוא חלם. הסנכרון נעלם, הכל התגמד, הבן אדם חולם, הוא יותר לא עובד, לא לומד, לא מצליח לישון, אין ניסיון ואין ממי ללמוד, כי לא קלים הם חייו של האדם הראשון. בודד ואבוד וחולם בהקיץ, העבודה מחכה והשדה כבר מאיץ, הוא הולך אל החוף והגל משפריץ, הוא נרטב, מוחק קצת טיפות ונשכב על הגב, הוא מתהפך אל הבטן להזרים את הדם, ממשיך לחלום וחושב שנרדם, אך לא מצליח לישון, כי לא קלים הם חייו של האדם הראשון. הוא בודד, הוא לבד, הוא יחיד מיוחד, כל חיות השדה מסתכלות ובמשיכת כתף ממשיכות לאכול עשב, הוא מרגיש כמו זאב באור של כסף, הוא חי בגן עדן אבל מרגיש כאילו על צווארו מונח הקלשון, כי לא קלים הם חייו של האדם הראשון. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ניצוצות עפים באוויר, אש מתלהטת, חום מתפשט בכל הגוף. זאת עוד לא אהבה, זה מדורה רק לצורך השיקוף. הוא ממשיך בחייו, לא מרגיש מעוקב, וחווה כמובן בהכל נותנת לו גב, כאילו פיזית. היא עם הגב, היא מחוברת אל גבו. הוא לא מכיר מציאות אחרת. נחמד שיש עם מי לדבר, אפילו שהיא לא ממש מדברת. היא קודם רוצה לשמוע. אז הוא מספר לה על הכל. על איך לחיות בגן עדן, על החיות, על האתמול, אך הוא מרגיש חיסרון שרודף אותו עד בלעדי. הוא רוצה לראותה, אנא ממך, הוא קורא, עשה זאת אלוקיי. וכך היה, נסירת שיק וצ'ק ונפתרה הבעיה. החיסרון התמלא והחלום עוד קיים. הוא עוד שם בעומק, הוא לא נעלם. וחווה, מה איתה? גם לה יש חיסרון למלא. אז הלכה לשאול בצד חיית השדה, ויבוא הנחש ויפתה את חווה במהרה, לאכול מעץ הדעת ולדעת טוב ורע. ותעשה זאת חווה, ותאמר גם לאדם, ותוך שניות נעלם לו כל הדם מהפרצוף. תגידי, את לא חושבת שזה קצת חצוף? בורא עולם שמנו בגן עדן ונתן לנו הכל, ורק דבר אחד מאיתנו היה לו לשאול, שלא נאכל מהעצים האסורים. אלו מעט חוקים, והם היו מאוד ברורים. אז בכתה חווה ואמרה לאדם, אנא ממך אדם, חלוק עמי את גורלי, כי אלוהים אמות מוקדם, אזי גם בשבילך הכל נדם. טוב, נו די, שחררי, אני אוכל מן הפרי. אז אכל והבין שלא הכל מקרי, יש לדברים סיבה, העולם מתקדם, צריך לדאוג לדורות ההמשך, ולעבוד וללמוד ולעבוד וללמוד. אז רגע, מה בעצם השתנה כאן? הכל חלום נשאר, הכל אותו דבר, שגרה שמטפטפת, משאירה לי טעם מר על החיים, חי בין עודף שאיפות לחוסר ביטחון, כי לא קלים הם חייו של האדם הראשון. אז עמדו קין והבל ועוד בנים ובנות, ואומנם כבר לא גן עדן, אבל ברוך השם אין תלונות, והדברים גם לא אותו דבר, כי עם הדעת הכל החל להשתנות. אז נגמרו חייו של אדם והגיע לגן עדן, שמרה את המלאכים והסרפים וחיות הקודש, והכל נשאר אותו דבר, שום דבר לא השתנה מאז שגורש. איי צב, רגע, נחש? אז אמר לו הנחש, כן, זה אני, אמנם בלי גפיים, אבל נשארתי ערמומי, ואגב, תגיד, לא בא לך לחזור לעולם הגשמיות, איפה שהדברים כה חומריים? כי אם כן, אז יש פה את עץ החיים. והכל חזר על עצמו בדיוק אותו דבר, אדם אכל וישר ירד וחזר, אך הפעם החליט אחרי שנים של ניסיון, שהוא לא מתבלט ונשאר בחיסיון. אז הקים לו חווה ליד נחל קישון, והתחיל את חייו השניים של אדם הראשון. שנים חלפו מאז. שנה אחרי שנה אחרי שנה אחרי שנה, אדם ידע טוב ורע בעבר, אבל הכל השתנה, הפרספקטיבה שונה, והדברים כאן אחרים, ומה שרואים משם לא רואים מכאן, אבל הרי בורא עולם מגדיר את הכל, אז למה הכל עדיין כל כך מבולבל? התקופה הפרה-היסטורית עברה וחלפה, העת העתיקה וימי הביניים גם הם כבר היסטוריה יפה. ובעת החדשה התפתחו דתות וארצות ועמים ועבדות ומלחמות ורנסנס ונאורות ובורות וקרירות וטכנולוגיה ארורה ותרבות יוון ותרבות המערב משלבות ידיים ויוצאות אל הקרב ומלחמה קרה ומגפה אדירה, והמזרח התיכון גם מתעברה כבר תקופה לא קצרה. בעיניכם, בעיני האדם הזמן חולף ביעף, כי הוא חי, הוא למד, הוא ניסה והוא עף, והוא בודד, הוא לבד. הוא למד כל מה שרק יכל, וכשהמוות מדלג עליו הוא מרגיש קצת אומלל. כל כך הרבה פעמים הייתה לו תקווה, ועכשיו הוא איבד כל סיכוי לאהבה וחווה. איפה חווה? והוא היה קרוב למות כל כך הרבה פעמים שכבר התחיל לייחל שאותו מוות מתוק יגמול אותו מיסורי העולם הזה. העולם שעסוק בלהחריב את עצמו. העולם שפעם חשב שהיה מקומו. בני בניו נלחמים על מי הנבחר ואיפה יגור, וחיות השדה מאבדות את ביתם באופן די שגור, וכמה תפילות הוא התפלל, או שהתן יחזור לילל, שנמרים יחזרו למדבר יהודה, ושממוטות כבר לא יהיו רק חלק מהגדה, ושסוכה מאורו של לוויתן תיבנה רק מלוויתן שכבר מת, ושכולם יחזרו להיות צמחוניים. באמת, מה עשיתם? אתם לא מבינים? שהרוח תחזור כבר לנשוב בגנים, שהחור באוזון ייסגר, שההכרה הסביבתית תתגבר, שאנשים יחיו בשלום אחד עם השני, שיגיע חזון אחרית העמים, שיגור זאב עם כבש
המלך דרבץ, שיפסיקו בחייאת, שיפסיקו כבר לכרות אבץ ונפט ודלק וזהב ויהלומים, תנו לעולם לנוח ולים לנשום בלי זיהומים. אך תפילתו הגדולה מכולם הייתה לראות את הכל נעלם, חוזר לקדמותו. אז היה משאיר את עץ הדעת למישהו אחר, כי אין זאת ביכולתו של אדם לנסות להבין את בורא העולם. הוא ידע טוב ורע האדם, אך זה לא עזר. לבסוף הוא נפטר ולגן עדן חזר. הוא סיפר להשם על החלום שחלם ואמר לו תודה על השיעור הגדול מכולם. מעשה באדם שחי לעולם. תודה.